אוקיי, סיום שנה, איזה כיף. הנה, בואי, בבקשה. תזוז, אני לא מפריעים. שיהיה לך לא נוח? זה מה שהיא מבקשת, שיהיה לך לא נוח. זאת, תזוז הצייתנו. שלום לכולם. זה אמור להיות זוגי, אתה תופס את כל הפריים, תראה, כל הפריים זה אתה. שלום לכולם וברוכים הבאים לערוץ שהוא גם שלי. הערוץ הזה מדבר על הרבה מאוד דברים, ומה שאנחנו רוצים לעשות בסרטון הזה... אם רלי תתאפס על עצמה, זה לעשות סיכום שנה. אז טוב, יש לנו כל כך הרבה דברים שקרו השנה, אז בואו נתחיל קצת ממספרים, זה באמת דבר שתמיד כיף לעשות. אז בשנה האחרונה ראו אותנו חצי מיליון אנשים, אני מדבר... כן, גם. ראו חצי מיליון אנשים ביוטיוב, שזה מדהים. נוספו לנו 3,700 עוקבים חדשים, שזה כיף גדול, וצפו בנו... 100 אלף שעות, <laughs> שזה 6 מיליון דקות, <laughs> כן? שזה באמת דבר מאוד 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 מרשים. אם אתם רוצים לדעת איך אני עובר, איך אני... כמה שעות אתה מברבר, בא, בא, בא בוא. מאה אלף שעות. אנשים שואלים אותי, אומרים לי, תגיד לי, אתה צופה בסרטונים שלך? לא, ממש לא. <laughs> אז אם אתם רוצים לראות את הדברים האלה, אז זה באמת, זה פחות או יותר הייתה התוכנית עבודה לתשפ"ב. אנחנו עושים את זה לפי... השנה היהודית ולא השנה האזרחית אז זה התחיל מיהודה יפרח וגרי מרקוס וווסרמן והרב שרקי ורביץ' שטרוזמן וגרינברג ורופרט שלדרייק וזאב מגן והגיעו המון אנשים גם בעברית וגם באנגלית חומסקי חומסקי הגיע סקוט יאנג ריצ'רד ניסבט אה, וואו הגיעו הרבה מאוד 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 אנשים אנחנו פחות או יותר אה, הגענו ל... או מגניב לשיחה פעם אחת בשבוע בין בעברית ובין באנגלית חוץ מזה זאת הזדמנות טובה מאוד להגיד תודה רבה לכל האורחים והמתנדבים ויש המון אנשים שעושים דברים מאחורי הקלעים כדי שכל הדבר הזה שנקרא העולם של יוזביץ' יוכל אה, להתממש אז בואו נתחיל מלהגיד תודות. קודם כל העורך המרכזי של הערוץ זה שיה רוזנמן שמתעסק בעיקר בצדדים של פוליטיקה ויהדות ומזרח אה, תיכון ופילוסופיה שקשורה ליהדות אז הרבה מאוד מהסרטונים או מהשיחות שקשורות לעניין הזה, הוא לקח חלק בהם גם בהכנה וגם אה, בלהשיג את האנשים וגם בתחקיר, התחקירים האלה הם קריטיים. אז תודה רבה לשעיה. אלישע הניג זה הבן אדם, אם אתם מסתכלים על הסרטונים, אם אתם מסתכלים על השיחות ואתם רואים שהן מחולקות לטיימסטמפס, ואז אתם יכולים לראות מה קורה בכל מקום וגם לעשות חיפושים. זאת אומרת, יש ראשי פרקים כאלה, יש תוכן עניינים, רואים על מה מדובר בכל קטע בסרט. אז זה לא אנחנו עושים, זה אלישע התותח. כן, וזה דבר מדהים בגלל שמה שקורה זה, הוא מקבל את הסרט ואחרי עשרים... הוא 20... לא מקבל, הוא פשוט כן, עצמי. אח... כן, הוא אפילו הוא לא אומר לו. אחרי עשרים דקות, גם בסרט של שעתיים הדברים האלה מוכנים. עקיבא ויטקין זה אחד האנשים שבעצם בא וחותך את כל הדברים. יש לנו כל מיני דברים שאנחנו חותכים אותם, שיח, קטעים מתוך... זאת אומרת, הר... שמעלה סרטים קצרים יותר מתוך השיחות. הרצאות. אורי קולפ, שמלווה אותי כבר הרבה מאוד זמן, בהרבה מאוד שיחות, אז גם הוא לוקח חלק בתוך הדברים האלה. אביתר לוין שעשה גם את הפתיח וגם כל מיני הוא עוזר לנו גם עם דברים של מוזיקה ואסף לכט שמתעסק בטלגרם ועונה ועוזר וכל מיני דברים כאלה. חוץ מזה יש עוד המון אנשים שעוזרים ומציעים אנשים מישהו הציע את פרופסור ישראל אומן לאחרונה ונתן גם שאלות ויש עוד כל מיני מקומות גם תודה רבה לתמיר דורטל שבאמת היחסים איתו עוד יותר התחממו בשנה האחרונה, ובאמת אני לוקח ממנו הרבה מאוד השראה, והוא באמת עושה עבודה מדהימה. עשינו דוכן ביחד. נכון, אז מה עוד עשינו? אז עשינו דוכן ביחד בכנס השמרנות. היינו בכנס השמרנות. עם תמיר כלומר. עם תמיר, אנחנו גם בעזרת השם נהיה באירוע של פיטרסון, עם בן שפירו, עם דוכן ויהיה מגניב לאללה. יש לנו עשינו מפגש עוקבים שני שהיה מקסים ואחד הדברים שראינו במפגש שהרבה אנשים שהיו במפגש הראשון הגיעו גם למפגש השני אנחנו מתכננים לעשות מפגש נוסף אחרי החגים של על המשמעות והעולם של יוזביץ' בירושלים כן אז יהיה קל יותר להגיע ומי שרוצה אנחנו נפרסם את זה הולך להיות מגניב לאללה עשינו עשינו שתי הדפסות נוספות של הספר הצלחה בלימודים שזה כיף גדול זה כבר ספר שנמכר בהמון המון המון עותקים. הוצאנו קורס דיגיטלי חדש שנקרא הצלחה בלימודים קורס מקסים ונפלא שכל מי שלקח אותו ממש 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 שמח ואתם הולכים לשמוע עליו עוד בזמן הקרוב חוץ מזה מה עוד עשינו רלי מה שכתוב לך ברשימה. האמת היא, זהו, זהו, זה כבר לא רשום לי, אז זה הכל. אז בואי תגידי מה עוד עשינו חוץ מזה. היה כיף. כן, נכון, היה כיף. מה מה עשינו? זה אתה, אתה עושה את הדברים האלה. מה אני עשיתי? הכנתי לך קפה ודאגתי לשחרר אותך ממטלות הבית כדי שתכין את הדברים האלה. זה התפקיד שלי. זה שיתוף פעולה, זה סימביוזה נהדרת. אז זה הכל. הרבה מאוד דברים הגיעו הפעם, אני חושב, לכל ה... סליחה, אני אגיד את זה הפוך. הפעם או בשנה הזאת היו הרבה יותר אורחים שהגיעו מארצות הברית שהגיעו מחול אני חושב שהדברים האלה קשורים לנועם חומסקי מהרגע שנועם חומסקי הגיע ואחרי זה פרופסור דניאל קנמן זה בעצם פתח להרבה מאוד אורחים אחרים ומעניינים יש כמה הפתעות שהולכות להיות בשנה הבאה אנשים שאתם מכירים בין היתר בשנה הקרובה הולך להיות ממש בקרוב שיחה מרתקת עם פרופסור ישראל אומן האם הכלכלה ההתנהגותית זה שקר אחד גדול או לא משהו נורא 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 מעניין, אז זה הולך להיות גם. שוב, אני מנסה לקדם נושאים שקשורים למדע, למדעי המחשב, לאינטליגנציה מלאכותית. הנושאים שקשורים למזרח תיכון וערבים ודברים שמתעסקים בהם, דן שפטן ומרדכי קדר, זה נחמד, זה דברים שפחות מעניינים אותי, יותר מעניין אותי לקדם נושאים של אפשר מדע. אפשר לדבר על זה רגע? כן. לא, כאילו, אם את לדבר, אתה תדבר, אבל... אני רוצה להגיד לכם שאנחנו מדברים הרבה, אני ורועי, על הכיוון של הערוץ ומה כדאי לעשות ואיזה שיחות ואיזה אנשים להביא. בנוסף לזה שאני פותרת אותו ממטלות הבית. כן, זה חשוב. כן. ואנחנו מסתכלים על הסטטיסטיקות, ואתם מוזמנים גם להסתכל, על זה מפורסם גם אצלכם, ואנחנו רואים שהסרטונים הכי פופולריים הם של טוביה זינגר שמדבר על נצרות. ושל דן שפטן ושל מרדכי קידר, דוקטור ודוקטור. אבל, אבל אלה נושאים שכל כמה שהם מעניינים מאוד מאוד את רועי, הם לא הכי מעניינים את רועי. ורועי מרגיש שהייחודיות שה... שלו והתרומה שלו מגיעים דווקא ממקומות שהוא הכי מתחבר אליהם. לשם כך הוא נוצר, הוא נוצר עם איזה שהם העדפות מסוימות, עם איזה שהם נתוני אופי מסוימים. אז, אז כך, דרך זה הוא אמור äh, להציל את העולם ולקדם את äh, עם ישראל. אז äh, הנושאים שיותר קרובים לליבו זה דברים של בינה מלאכותית ומתמטיקה ומחשבים וגם אמונה, אבל, אבל, אבל לאו דווקא הנושא של... הוא äh, לא היה רוצה להיות מומחה לנצרות. זאת אומרת, אם היינו, אם היינו מסתכלים על הנתונים ואומרים, אוקיי, המטרה שלנו זה שהערוץ הזה יגדל כמה שיותר. שזאת לא המטרה, המטרה היא לעשות כמה שיותר טוב ולקדם את העולם כמה שיותר. אבל אם היינו רוצים שרק הערוץ יגדל כמה שיותר, אז היינו אומרים, אוקיי, טוביה זינגר זה מה שמקדם את הערוץ, אוקיי, בוא נביא את טוביה זינגר פעם בחודש, פעם בשבועיים. ואגב, טוביה זינגר כזה מותק של בן אדם, הוא היה שמח לבוא, הוא פשוט, הוא מרגיש כזאת אה, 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 שליחות. אבל טוביה זינגר למשל זאת דוגמה טובה לבן אדם, שעושה את מה שהלב שלו אומר לו. הוא עושה את... הוא, הוא, הוא יש לו את הנישה שלו, הוא מדבר על אה, להציל יהודים שהומרו לנצרות, להציל אותם, להוציא אותם מהנצרות ולהחזיר אותם ליהדות. זהו, זאת, זאת המטרה שלו. ובזה הוא מתעסק. פנינו אליו לאחרונה, אתה זוכר? בשביל לדבר איתו על, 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 על הפרמיס, על ההנחה אה, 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 שJudeo-Christian אה, culture, או איך קוראים לזה? גודאו christian Morality, Tradition. Traditions, whatever, זה, זה לא באמת קיים, שאין דבר כזה יהודי-נוצרי. אין, זה, זה שתי אסכולות חשיבה שונות, שתי אמונות שונות. זאת עבודת אלילים, וזאת אמונה מונותאיסטית, זה ממש שונה. והרעיון המרכזי בהקשרים האלה את... זה שבן שפירו מנסה לדבר על גודאו christian כן, as, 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 הוא מנסה לדחוף את האג'נדה הזאת. מה הוא... זה מנסה? לצורך העניין, כמו שהוא כתב בספר The Right Side of History, אז בסופו של דבר הוא ערוץ קונסרבטיבי, יש לו קהל uh, שמרני, נוצרי, אדוק, ובסופו של דבר הוא משחק בו על שני המגרשים, כן? אבל רגע, הנקודה היא... שכשפנינו לטוביה זינגר להציע לו לשוחח על הנושא הזה של הג'ודאו-קריסטשן, הוא אמר, תקשיבו, אני לא מומחה בזה. זה לא התחום שלי. התחום שלי זה להוציא אנשים יהודים שהומרו לנצרות, להוציא אותם בחזרה ליהדות. זה התחום שלי, אני לא רוצה לדבר. על משהו שאני לא מומחה אני בו. אני לא חושב שהוא אמר שזה התחום שלו. רק התחום שלו זה ל, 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 לדבר על יהדות ועל נצרות ועל איך שהנצרות מפרשת את כתבי הקודש, והאם היא קונסיסטנטית במה שהיא אומרת. מצוין. ולכן זה, זה מה ש... והרעיונות אז... של האם הפילוסופיה של המאה ה-19 היא באמת ג'או-כריסטיאן, זה פחות מתוך תחומי העיסוק עכשיו, והמומחיות. עכשיו, לאדם שמסתכל מהחוץ, כמוני למשל, זה נראה ממש משיק, נראה ממש דומה. זה תחומים מאוד מאוד דומים, אבל לא, תראו מה זה נישה של בן אדם, הוא צודק, זאת אומרת, זה דבר נכון, ואני חוזרת כאן לנושא של רועי. בן אדם צריך ללכת ולהתמקד בדברים שהוא, שהם החוזקות שלו, ושהנטייה ושה, הטבעית שלו באופי, בא, בשכל, בלב, בכל מכלול ההוויה שלו בתור בן אדם, מושך לכיוון ההוא. אז, אז כל כמה שהמספרים יגידו לנו, ואומרים לנו כל הזמן המספרים האלה כבר שלוש שנים. שזה מה שאנשים אוהבים. תביא לנו דוקטור דן שפטן, תביא לנו דוקטור מרדכי קידר, תביא לנו טוביה זינגר. זה מה שהמספרים צועקים לנו מהטבלאות כל הזמן. ואנחנו הולכים לכיוון אחר, בגלל שאנחנו אמיתים למה שטוב לרועי. עכשיו, יכול להיות שזה לא כלכלי, יכול להיות שזה לא נכון באלגוריתמי, לא יודעת מה. אני רוצה לתת לכם איזושהי נקודה מעניינת. יש ספר של ג'ים קולין שנקרא Good to Great, Why some companies... Uh, make the lead and בואו נגיד בדיוק מה השם של הספר הזה, why some דריק. companies make the uh, the leap and other doesn't. others don't. אז בואי נגיד את השוב. בעזרת השם השנה הקרובה נעבוד עוד יותר על תחביר. על ה בכל אופן הרעיון הזה הוא למה באמת חברות מסוימות הופכות מלהיות חברות טובות לחברות מצוינות ואחד הדברים שהוא אומר זה ספר באמת מקסים הוא, הוא נכתב לפני הרבה שנים יש לו עכשיו רוויזיה מחודשת ממה שאני הבנתי אבל אחד הדברים המעניינים פה זה הרעיון הזה שאתה צריך למצוא את המקום שהוא בעצם נקודת חיתוך של שלושה דברים הדבר שאתה אוהב לעשות הדבר שאתה טוב בו האמת היא, הקישור של שני הדברים האלה, או החיתוך של שני הדברים האלה, זה מה שקן כן, רובינסון קרא המקום הנכון, או האלמנט שלך, והדבר שאתה יכול לעשות ממנו כסף. זאת אומרת, אותו דבר... זה מה שהרבה אנשים מפספסים. כן, שבעצם השוק מוכן לשלם עליו, כן? הרבה אנשים מפספסים גם את הנקודה השנייה וגם את הנקודה השנייה, השלישית. מה שנהוג uh, בתרבות שלנו להדביק על uh, מגנטים על המקרר, זה תעשה מה שהלב שלך אומר. לא uh, באמת. <laughs> כאילו, הלב של רוב האנשים אומר להם אה, דברים שהם לאו דווקא מקדמים ומועילים, גם דברים שכן מקדמים ומועילים, אבל לצורך העיניים, כמו שאומרים, תן לילד לעשות מה שבאמת הוא מאמין. ילד מאמין שהכי טוב זה לרוץ לכביש עם המון המון שוקולד וסוכריות בשתי הידיים, אחורנית, בפליק פלאק, כאילו, והרבה ילדים תשאל אותם מה החלום, אני רוצה להיות אה, כדורגלן, אני רוצה להיות אה, זמרת, שחקנית, אה, זה... זה, זה לא באמת כיוון נכון, זאת אומרת, זה דבר שהם אוהבים, זה הלב שלהם. אבל הם לאו דווקא טובים בזה, ולאו דווקא יכולים לקבל מזה כסף. נכון שיש דוגמאות קטנות, אבל איזה אחוז של אוכלוסייה שמתעסקים בדברים האלה באמת מקבלים כסף. לצורך העניין, לעומת דברים קצת יותר, בוא נגיד, סולידיים, אבל באמת, אתה צריך לבחור מתוך, מתוך דברים סולידיים, דברים שהלב שלך באמת הולך אליהם. זה מצחיק שאני אומרת את זה כשהתחתנתי עם קוסם, חסר תעודות בכלום. הפכתי להיות זקנה. אני לא חושב שהתחתנת עם קוסם חסר תעודות. היית, תקשיב, תקשיבו. אני פגשתי את רועי, הוא היה בן 22. זה לא קשור עכשיו. היית קוסם. אבל לא היית חסר תעודות. היה לך תעודה בהנדסת אלקטרוניקה, אבל לא רצית להמשיך עם זה. בסדר, זה לא קשור לשיחה הזאת. למה? כי אני אמרתי ככה. אוקיי. יופי, מצוין. גם ככה אף אחד לא מגיע לדקות האלה. אנחנו פה מדברים שלושה אנשים. לדקות האלה. טוב. כמה דברים שרצינו להגיד לקראת השנה החדשה, מה התוכניות לשנה החדשה, מה אנחנו רוצים לעשות. אז אה, מה שאני רוצה לעשות זה קודם כל להגדיל את הקהילה עד כמה שאני יכול. אחד הדברים המדהימים ביותר שראיתי במפגש המאזינים זה שלא היה תור לדבר איתי, שזה כיף גדול, כי האנשים זה שהגיעו זה. לשם היו מספיק מעניינים בשביל זה. לדבר אחד עם השני. בעצם הרעיון של הקהילה אומרת כזה דבר, אני מסתכל על הערוץ הזה ועל השיחות האלה, והשיחות האלה בעצם מעניינות אותי, כי אני בן אדם שמתעניין בהמון נושאים. הייתי רוצה לפגוש אנשים כאלה. בדיוק, הייתי רוצה לפגוש אנשים אחרים. אז אחד הדברים שבאמת קיבלנו על זה שוב ושוב, זה אה, אה, פידבקים. זה הרעיון שהיינו רוצים לבוא למפגש מאזינים, מפגש עוקבים, אבל אתה גר בחור וזה סבבה לגמרי. אז לכן בקרוב הולך להיות מפגש עוקבים גם באמת עם הקהילה של תמיר, שיש הרבה מאוד נקודות השקה. בינינו, אז זה מה שאנחנו הולכים אה, לעשות. אז קודם כל, באמת להגדיל את הקהילה. הקהילה הזאת גם קיימת בטלגרם, ויש בה יותר ויותר אנשים. ממש אנחנו... כדאי לכם להצטרף לטלגרם. באמת, אני רואה אותו יושב שם, מתעסק, שווה מאוד. האמת היא, גם הטלגרם זה הדרך הכי קלה ומהירה לתקשר איתי. נכון. מי שרוצה לתקשר איתי... הוא לא עונה איתי... לכל דבר, אבל... או להציע משהו, סיכול. אז זה משהו אחד. אז זה מה שאנחנו רוצים לעשות. הדבר השני, זה אה, מה שאני רוצה לעשות, זה בעזרת השם, אני מקווה שהשנה זה כן יצא. היה לי תחושה שזה יצא בשנה הקודמת, זה לא יצא. כן להגיע למצב שאנחנו מוצאים ספר על אינטליגנציה מלאכותית, אה. תוך כדי זה שאני מנהל שיחות עם החוקרים הגדולים זה מתבשל. בעולם, בתחום. אני רוצה להגיד לכם על, על הדבר הזה, הרבה אנשים כותבים בתגובות לאורך השנה והשנה שעברה. מה עם הספר לאינטליגנציה מלאכותית? המון אנשים, אתם, הרבה מכם מחכים לזה. וזה בסדר, רועי עובד על זה, יש ראשי פרקים. מפעם לפעם שהוא משוחח עם אדם שהוא מומחה בתחום, הוא מוסיף עוד איזושהי הבנה, עוד איזה רובד. אז הוא בעצם, כל השיחות האלה בונות את הספר ומעשירו ומעבות אותו. אתם תקבלו ספר מדהים, שהוא שונה לגמרי, אם הוא היה יוצא לפני שנתיים או ספר שעומד על זה. נכון, יוצא. ובאמת אחד הדברים לגבי אינטליגנציה מלאכותית זה שמה שאתה כותב עכשיו ומה שתכ אה, לא יודע מה, שלוש שנים מתקדם לגבי, מאוד לגבי איך הטכנולוגיה נראית, הוא מאוד שונה. כן? כן. מי שמכיר, אני רק אגיד את זה ברמז, כן? אבל פעם אחד הדברים המרכזיים לגבי אה, אה, רשתות, אה, רשתות ניורונים, או כן? מערכות אינטליגנציה מלאכותית שמזהות תמונות, הם מה שנקרא רשתות קונבולוציה. היום חלק גדול מהטכנולוגיה הולכת למה שנקרא טרנספורמרים, או VIT, vision טרנספורמרים וכן הלאה וכן הלאה. אז אני מנסה לעשות ספר שמצד אחד יהיה גם מדעי וגם טכנולוגי, אבל מהצד השני הוא לא, יהיה, הוא, גם, הוא, הוא לא יהיה כזה זה שעבר הזמן שלו. נכון. והדברים האלה הם לא כאלה פשוטים. מין דברים נצחים, העקרונות הבסיסיים והנצחים. זאת אומרת, כל הדברים שהם חדשנות, וזה, שים בזה פרק נפרד, זה הדברים החדשנים כן, שקרים. כן, אבל יש איזה דברים... אז אני... השילוב של כמה מדע מצד אחד לשים, וכמה מתמטיקה לשים מצד אחד, כי באמת כל העולם הזה של משין לימין... מתמטיקה, אני, סטטיסטיקה. עולם של, כן, סטטיסטיקה, הסטברות, ליניירית. אז זה, ויכול להיות שגם אולי בעזרת השם גם הספר הזה יצא בהוצאת מגניס, אז יש <אח> גם דיבור לגבי הסיפור הזה. אז זה דבר אחד, הקורסים הולכים להתקדם, אני הולך, מקווה מאוד השנה לעשות כל מיני שיתופי, שיתופי, פעולה. שיתופי פעולה מעניינים, כן. וגם לדבר על עוד כל מיני דברים שאני מתעסק בהם בחיי היום יום שלי. Uh, דברים נוספים שלא הספקנו לעשות, רציתי לעשות דברים של uh, uh, מה שנקרא מועדון הספר וגם לדבר על ספרים מסוימים, אני אגיע לספר אחד שאני מאוד אוהב, אטומיק הביטס, או הרגלים אטומיים אני חושב, התרגום שלו, ואני רוצה לגעת במשהו אחד, בנקודה אחת מתוך הספר אטומיק הביטס שכתב ג'יימס קליר. הרעיון הזה והוא לפי דעתי רלוונטי מאוד לאנשים לקראת ראש השנה כן מה שנקרא New Year Resolution כן הרבה פעמים אנשים יש הרבה מאוד אנשים שנרשמים לחדר כושר בינואר מכיוון שמקבלים החלטות טובות בתחילת שנה כן אז כמו שאנשים מקבלים מנסים להיות נחמדים בין ראש השנה ליום כיפור מפורסמת האגדה היא מופיעה בספר נחמה, נחמה על נחמה לייבוביץ' נחמה ליבוביץ' פעם ניסתה להיות אקסטרה נחמדה להורים שלה בין ראש השנה ליום כיפור. ואז אמר לה אחיה המשעשע, הוא אמר לה, ישעיהו ליבוביץ', אמר לה, עדיף לך להיות נחמדה בין יום כיפור לבין ראש השנה ולא בין ראש השנה ליום כיפור. אז הרבה פעמים אנחנו מנסים לקבל החלטות גדולות מאוד לקראת, ה... לקראת השנה החדשה, ו... וההחלטות האלה מתפספסות. והבעיה היא שבעצם השטן או היצר הרע או הפיל בדוגמאות של ג'ונתן נייט, לא באמת משנה, לא מאפשר לנו לעשות את הדברים האלה. אנחנו... או סתם ככה עצלות. כן, זה... זה הסרטן. המנפסטציה של הסרטן זה עצלות. יפה. אז אחד הדברים שבאמת אנחנו אומרים זה, טוב, אנחנו... משהו קטן זה לא באמת שווה, אנחנו רוצים לעשות שינוי גדול, אבל שינוי גדול זה דבר שהוא מאוד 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 קשה לעשות. ואחד הדברים שג'יימס קליר אומר בספר אטומיק הביטס זה, תקשיבו טוב, קחו הרגל, תחלקו אותו ליחידות הקטנות ביותר שלו, האטומיות, כן, אטום ביוונית, זה אי אפשר לחלק אותו יותר, וכל דבר תנסו לשפר קצת. הוא נותן מספר שהוא, עוד פעם, ש, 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 שאפשר לקחת אותו לכמה מקומות, הוא אומר, אם תשתפר בכל יום באחוז אחד, שזה בסופו של דבר מאוד קשה, אבל נניח שכל יום אתה משתפר באחוז אחד, בסוף השנה אתה תהיה טוב פי 37 ממה שהיית בתחילת השנה. לעומת זאת, אם בכל יום אתה נהיה גרוע באחוז אחד, בסוף השנה אתה תהיה ברמה שהיא פשוט אפס יחסית למה שהיית בתחילת אנחנו ממש, השנה. אנחנו ממש הכנסנו את המשפט הזה לדיבור של הבית. זאת אומרת, כשילד, בסוף יום אנחנו שואלים אחד מה, את הילדים, מה, מה, מה הספקתם היום? ותשובה, אנחנו יכולים לקבל תשובה. אני השתפרתי בשני אחוז מאתמול. זה, עכשיו, זה הדיבור. עכשיו, להשתפר ב באחוז זה דבר זה קשה. זה קשה. להשתפר באחוז זה דבר קשה. אבל אני רק רוצה, שימו לב למי שרוצה לעשות ספורט, כן? סתם דוגמה. אם כל שבוע אתה מוסיף, אתה עושה שכיבות צמיחה, כן? וכל שבוע אתה מוסיף רק שכיבת צמיחה אחת. כאילו, בשבוע הראשון עשית כל יום שכיבת צמיחה אחת, ואז אחרי שבוע הוספת רק עוד אחת, זה הכל. אחרי שנה אתה עושה 52 שכיבות צמיחה כל יום. יום. והדבר הזה, התהליך הזה של לאט לאט עוד ספר, עוד עמוד, עוד עמוד, עוד עמוד, עוד עמוד, או בדיוק כמו שיש לנו פה, עוד שיחה, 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 זה בסוף מגיע להרבה מאוד שיחות. זה בסוף מגיע בדיוק למה שאנחנו מדברים עליו, של הרעיון הזה של חצי מיליון צפיות ושש מיליון דקות שאנשים רואים אותך, וזה רק ביוטיוב. אוקיי? Okay? אז אני חושב שזה דבר שהוא מאוד מעניין. בואו קחו איזשהו משהו שאתם רוצים לעשות, עקביות. ותגידו... עקביות. כן, לפרק ולהיות עקבי. כן, וזה מה שאנחנו... גם אם אז... לא הצלחת איזשהו יום. אוקיי, okay, מאחר וזה פירקת דברים קטנים, אתה okay, אומר, אוקיי, מחר אני אצליח. לא, לא, לא לתת לזה לבאס אותך. Uh, דבר נוסף באמת, לנסות להביא כמה שיותר אנשי מדע רציניים מהארץ ומהעולם. ולפתוח לכם ולי הרבה פעמים האנשים שאני מביא זה אנשים שאני לא מכיר. אה, אה, לצורך העניין ברוס בואנו דה מסקיטה הגיע לידי אחד העוקבים בטלגרם. לא הכרתי את הבן אדם הזה. בן אדם תותח, בן אדם ענק. מדהים, יש לו כל כך הרבה דברים בטוח שהוא הגיע. ברגע שאתה יגיע מכיר אותו, אתה אומר איך לא הכרתי אותו? בשנה הקרובה מסתבר שהוא גם החבר טוב מאוד של נייט סילבר. הזה שכתב את הספר זה סיגנל and דה נויז, ויכול להיות שגם נייט יגיע. ברוך פישוף, זה בן אדם שהוא אחד המומחים הגדולים בעולם לתורת הסיכון, פשוט אחד המומחים הגדולים בעולם, לא ידעתי את השם הזה, לא הכרתי אותו עד ששאלתי את דויד ספיגלהלטר, שגם אותו לא הכרתי, עד שקראתי את הספר, זה עד שקראתי את הספר של... Uh... אני לא יודע, של... נו, של דויד ספיגלאלטר. אבל אני יכול לבוא ולהגיד לכם שדיברתי עם גד יאיר, ואז שאלתי את גד יאיר, תגיד לי, יש לך חוקרים טובים מישראלים מחול? הוא אמר לי, כן, יש מישהו שקוראים לה איריס ברנד, פרופסור איריס ברנד, והיא פרופסור מדהימה, והשיחה איתה הייתה מדהימה לגמרי. ובסוף השיחה עם איריס, שאלתי את איריס, תגידי לי, יש לך מישהו ששווה לדבר איתו? אז היא אמרה, כן, דבר עם גרי מרקוס. ואז אמרתי, את יודעת מה, גרי מרקוס, אני לא יודע מי זה גרי מרקוס, וזה... ואז הגעתי לגרי מרקוס, ובסוף שיחה עם גרי מרקוס, שאלתי את גרי, תגיד לי, גרי, יש לך מישהו ששווה לדבר איתו? אז הוא אמר, א... כן, דבר עם ג'ודי הפרל, יהודה פרל. פרל. וככה זה מגיע, זה פשוט מדהים, וזה פשוט נהדר ונפלא, וזה כיף גדול להגיע לאנשים החכמים ביותר מדהים. בעולם. מדהים, מדהים. הטופ של הטופ של האינטלקט, וההישגים והעשייה. אנשים שמקדמים את העולם, משפרים את העולם, מדהים. אז אם אתם רוצים לקחת חלק במה שאנחנו עושים, יש כל מיני דברים שאתם יכולים לעשות. א', אתם מוזמנים לקנות ספרים, דבר שני, אתם... Uh, מוזמנים, מדי... אם אתם uh, רוצים להזמין אותי להרצאה שאתם עושים בחברה שלכם. בסדר, בקריאה שנה. נכון, יש לי כמה וכמה הרצאות, אחת על אינטליגנציה, אחת על אינטליגנציה מלאכותית, והמון הרצאות לסטודנטים על הצלחה בלימודים, איך להצליח בצורה טובה יותר. זה משהו אחד. אם אתם רוצים לעזור ב... להביא אורחים, כנסו לטלגרם, כנסו ל... באתר יש כנסו לאתר שלי, תגידו, זה הבן אדם, זה הספרים שהוא כתב. יוזביץ'. יוז... תכתבו, ר אגב, אחד הדברים המשעשעים זה שאם אתה כותב ביוטיוב, אתה מחפש את השם שלי ואתה כותב יו"ז, אז אתה מקבל את ההשלמה האוטומטית של גוגל, מביאה אותך ליוזף בנגלה. <laughs> יוזף פריצל. יוזף פריצל, <laughs> זה האוסטרי שקלע את הבת שלו 20 שנה. <laughs> יוזף גבלס ויוזביץ' רועי. <laughs> יופי. אז אני, אני בחברה הזאת, כן, זה היום נורא, אבל בסדר. כל הכבוד לאלגוריתם של יוטיוב. Uh, די, נו, אל אז... תיעלב, זה לא משהו אישי. לא, בכלל זה לא משהו אישי. אז חברים, תודה רבה uh, לכולם, שתהיה לנו שנה מצוינת. אני מקווה שלכל אחד יש את המשימות, מטלות, פרויקטים, חלומות, שהוא רוצה להספיק השנה. שיווק עם משפחה. שהם נגזרים מתוך המשימות, מטלות, חלומות, פרויקטים, שהוא רוצה להספיק לעשור הקרוב, כן? פשוט תתחילו אחורה, תתחילו ממה אני רוצה, איפה אני רוצה להיות בעוד עשר שנים, בעוד חמש שנים, מה אני רוצה להספיק השנה. אני מחלק את זה לסמסטרים כי אני באקדמיה, אבל פשוט תראו איך הדברים שאני עושה היום מקדמים את המטרות שלי לסוף השנה, שמקדמים את המטרות שלי לעוד עשר שנים. תודה רבה. וישבו על זה, זה בתור משפחה. נכון. תראו, לא, משפ... לא, לא, לא להיות uh, פרוגרסיביים, לא לפורר את עצמך לאטומים. Uh, אנחנו לא אדם בודד. יש לנו משפחה מסביבנו, תשבו ביחד בתור זוג, תעשו מטרות זוגיות, גם מטרות אישיות, גם מטרות זוגיות. מה המטרות שלנו בתור בית, מה המטרות בתור משפחה? לעזור, לתווך לילדים, להנגיש להם את הנושא הזה של איך קובעים מטרות, איך מסתכלים אחורה, איך מסתכלים קדימה, איך מפרקים את זה נכון. לשבת בתור משפחה, איפה אני בתור אימא יכולה לעזור לך במטרות שלך השנתיות? איך אבא יכול לעזור לך? מה כדאי שיהיה בבית, איזה, איזה, איזה משאבים, איזה לו"ז, איזה הנהגות צריך שיהיו בבית כדי לעזור לכל אחד מכם לקדם את המטרות. כן, כל שנה להשתפר, כל שנה עוד טיפה. תודה רבה לכולכם, הערוץ הזה קיים בזכותכם, העובדה שאני ממשיך את הדברים האלה למרות שהרבה פעמים זה נורא קשה ואתה מגיע לא מוכן לשיחות, סליחה, אתה מגיע לא מוכן ואז אתה צריך לילה אחד לפני פשוט לעבור על כל כך הרבה חומר כדי לבוא ובאמת לשאול את השאלות הטובות, הרבה מאוד מזה מגיע מזה שאנשים תופסים אותי ברחוב ואומרים אתה יודע מה אני עוקב וזה עוזר לי וזה משפר וזה, וזה כיף גדול, אז חברים שנה הייתי בטוחה שאתה מביא פה סט, כאילו, אתה מתחיל להגיד תודה לי. הייתי בטוחה שאתה בקטע של אם אתם רואים שלילה לפני אני צריך להכין ודאי דאי. אה, את פה עדיין, סליחה. תודה ענקית לרלי. איזה, הייתי בטוחה שהוא בא להתחיל להגיד לי תודה, ואמרתי, יואו, איזה כיף לי, הוא חיכה לסוף כאילו. כן. לא. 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 תודה ענקית לרלי על זה לא, ש... לא, אחר כך כשאני למטה עם הילדים והם צורכים, אני צריכה להגיד להם, תהיו בשקט, אבא משוחח עם דיוויד שפיגל הלטר והם כזה. מי זה דיוויד שפיגל הלטר? מה? אתה לא יודע מי זה, ברוך Alors, תשע. אבל תדעו לכם, אם, אם הוא מביא בן אדם, זה בן אדם תותח. הוא לא, הוא, כל בן אדם שהוא מביא פה לערוץ, תותח על שיחות מדהימות. אין דברים כאלה. תודה ענקית לרלי, שבזכות או? הערוץ הזה קיים. איזה מותק אתה, אותה, איזה חמוד. אותה רלי שאמרה לי, אתה מדבר יותר מדי עם uh, חברים שלך. Uh, שעות. פשוט עדיף כבר שתקליט את זה, את זה ושזה רדי. יגיע. תודה רבה לקורונה שעשתה קטליזטור לתוך הסיפור הזה. וזהו, אני מקווה שחוץ מיוסי גבני שהיה בשנה האחרונה, יהיו עוד כמה אנשים. שיבואו ב... פה הביתה. כן, שיבואו ויהיה פה דברים מעניינים. חברים, ניפגש בשנה הבאה. ביי ביי.